כל שנה בשמחת תורה מעמידים בבית הכנסת חביות של יין, חביות של בירה, חביות של זה, כל אחד רוקד, מוציא חיים, לחיים, למשה, לדוד, לאברהם, יאללה, שותים, שותים ורוקדים ושמחה. הבית כנסת השני היו ככה טלפונים, הביאו קצת פטל. השלישי היו עניים, לא היו עובדים, כאילו יושבים בקושי מים דלוחים שם, אולי בקושי היה מספיק. שנה אחת, הגבאי של הבית כנסת של העניים אמר, תגיד לי, מה, רק לעשירים מותר ליהנות, ומה איתנו? איתנו, אין לנו כסף. אמר, מה זה אין כסף? בואו נעשה, בואו נהיה גברים ונעשה. אמרו לו, מה? אנחנו ניקח חבית מעכשיו בספר בראשית, מתחילים בראשית, עד לעיני כל ישראל שנסיים את התורה, יש לנו זמן, שנה, שנה, כל שנה מסיים את התורה. עד שנה הבאה נמלא את החבית יין, איך נמלא? אמר להם כל אחד, פרשת בראשית, ראובן, כהן, נשפוך בקבוק יין אחד לתוך החבית. פרשת נוח, שמעון, בן יעקב, נשפוך בקבוק יין לתוכו. וכן על זה הדרך נעשה רשימה, שיגיע שנה הבאה חבית לפי החשבון מלאה עד למעלה, ווואלה, אנחנו רוקדים, אין דברים כאלה, ואנחנו מתחרים עם העשירים. כולם לא יאמינו שגם לנו יש יין. יאללה, איזה רעיון, כפר עליך, איזה חכם אתה, אין עליך בעולם. רבותיי, עוברת לשבת ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, והשבתות עוברות בעף. ומגיע שמחת תורה, פתיחת ההיכל, 50 שקל, 50 פעם ראשונה, שנייה, שלישית, זכה. והוצאת ספר תורה, זוג ריבונים. פתיחת החבית. בואו נראה מי זוכה לפתוח את החבית. הופה! 10, 15, 20, זכה! רבותיי, כולם ככה רועדים מהמעמד, וואלה, פותחים את החבית, יאין! איך שהם פותחים את החבית, רבותיי, חבית, חבית, ולא בריך. הבור ריק, אין בו מים, נחשים ועקרבים יש בו. מה היה בתוך החבית? מים. אפילו צבע של יין לא היה שם, טיפה אחת. איפה היין? מה איפה היין? איפה היין? מה זה מים? גנבו? לא. ראובן, אתה שמת יין? האמת, לא. מה שמת? שמתי מים. למה שמת מים, תגיד לי? האמת, אני עשיתי חשבון ש... שאם יהיה כל החבית יין, בקבוק אחד יין, מים אף אחד לא ירגיש. וגם אני אזכה את הרבים, אני אמזוג להם את היין, לפי הקבלה יש עניין. שמעון, אתה שמת יין? לא, אני שמתי מים, למה אני אמרתי, וואלה, נזכה את הרבים. בקיצור, כולם שם היו מזכי הרבים, ולא היה שם מים, יין היה רק מים. אומר הלל הזקן, אם אני כאן, הכל כאן, תזכור. אם אתה תדע שמה שאתה עושה, כולם אחריך, זה יהיה תיקון העולם.